צלילים של כישלון. תמיד הייתי ילד של חלומות. מאז שהתחלתי לנגן ולכתוב שירים, חלמתי לעמוד על הבמה עם הגיטרה ולהפציץ. ניגנתי וכתבתי לא מעט שירים לתוך הלילה, במיוחד כשהמילים והמנגינות זרמו מתוכי בפרץ השראה כמו גל עוצמתי שלא ניתן לעצור. בגיל 24, אחרי שנים של כתיבה ונגינה בחדר הקטן, החלטתי לצאת לאור ולהופיע בפעם הראשונה מול קהל. ההזדמנות הגיעה במועדון קטן בתל אביב שנקרא הלוגוס. המקום היה קטן, חשוך ומחתרתי, אבל מלא בצעירים. חלקם מכרים, חלקם משפחה וחלקם אנשים זרים לחלוטין. בזווית העין קלטתי את דן טורן, זיכרונו לברכה, נכנס לתוך המועדון בשביל לצוד איזשהו תגלית חדשה, בכדי להקשיב לזמר החדש והמבטיח שהגיע מפרברי עמק חפר לעיר הגדולה. אסי, אתה מתרגש? כן! עכשיו עליתי לבמה, הידיים והנשמה רעדו מבפנים, הייתה לי התרגשות אדירה ולחץ בלתי פוסק בחזה. אקורד ראשון על הגיטרה, המיקרופון קולט את הקול שלי, הלהקה מתחילה לנגן, אני מתחיל לשיר, יותר נכון, לזייף. משהו לא עבד. הקול שלי נשבר מההתרגשות ומגודל המעמד, המילים נשמטו, הקהל מתחיל להתלחשש בינו לבין עצמו, כמה מהצופים צוחקים ומסתודדים על גודל הפדיחה שאני עושה מול כולם. סיימתי בקושי את ההופעה, מיהרתי לברוח מהבמה, העיניים והגוף פשוט ברחו מכל מבט. אתם יודעים, הרגליים ממש נמלטו מהאזור, חשתי בושה, הרגשתי שאני לא יוצלח, שהבמה כנראה נועדה לגדולים ממני, לא בשבילי. באותו לילה חזרתי הביתה, שקלתי ממש לזרוק את הגיטרה ולוותר על המוזיקה לנצח, כן? זוכר שאמרתי לי בראש, כנראה שזה פשוט לא בשבילי. למחרת, לפני הצהריים, אני מקבל טלפון, וטלפון ממש לא צפוי. שירה, כן, כמה סימבולי, מפיקה בתוכנית המוזיקה החדשה של דני סנדרסון בטלוויזיה, נכחה בהופעה אתמול בערב. והיא אומרת לי בטלפון, אני רואה שיש לך פוטנציאל, ולמרות כל מה שקרה בהופעה, הרגשתי אותך ואת ההוויה שאתה מעביר. אתה רוצה לתת לזה הזדמנות שנייה? האמת, כמעט וסירבתי. אבל משהו בלב אמר לי, לא לוותר על החלום, לנסות שוב. החלטתי ללכת על זה. התקשרתי לכל חברי הלהקה. למזלי, כולם היו בעניין לעשות תיקון. התחלנו להתאמן ימים ולילות. עבדנו על כל פרט קטן, בהרמוניה, בשירה, במילים, בביצוע. כשהגיע היום להופיע בתוכנית, היינו מוכנים יותר מתמיד. עכשיו אנחנו מארחים להקה שבתחילת דרכה. ברצינות, זה הפעם הראשונה שהם בטלוויזיה, וקוראים ללהקה הזאת ישיבת ירח. קבלו אותה! האולפן היה מלא באורות, מצלמות ובאנשים שמצפים לביצוע לא פחות ממושלם. אני עולה לבמה, הגיטרה בידיים, ובזמן שדני סנדרסון מציג את השיר שכתבתי ואת הלהקה שלי, לחץ מתחיל להשתלט על הגוף. הידיים מתחילות להזיע. אבל הפעם, במקום לתת ללחץ לשבור אותי, השתמשתי בו בשביל להעביר את המילים והרגשות שבשיר. בהופעה הקרובה אני אנגן לכם כמובן את אותו השיר. כשסיימתי, האולפן התמלא במחיאות כפיים סוערות, כן? הקהל הריע, ודני הענק, אייקון המוזיקה הישראלי, מחייך אלינו בגאווה. ההופעה הטלוויזיונית הזאת לא רק שהצילה את החלום שלי, אלא הפכה את הלהקה שלי ואותי לשם החם במוזיקה המקומית. כמה שבועות אחר כך קיבלנו הצעה לחתימה בחברת תקליטים, ולחוזה שמבטיח לנו פרנסה והופעות ברחבי הארץ. התחלנו לחמם בהופעות גדולות, על במות מכובדות, התחלנו לנגן בפסטיבלים ולהופיע בעצם במקומות החמים ביותר של תל אביב, רק בשביל שיתחילו להכיר אותם. מאז ועד היום, בכל פעם שאני עולה להופיע, ולמרות שעברו הרבה שנים מאז, אני תמיד נזכר בליל ההופעה ההיא במועדון הקטן ואומר לעצמי, לפעמים הכישלון הוא רק התחנה הראשונה בדרך להצלחה. אז אתם בטח שואלים מה קרה עם הלהקה והחומרים שכתבתי מאז, עם ההופעות. את זה אני מספר מעל הבמה בהופעה הקרובה. מה אתם אומרים? נראה אתכם בהופעה?